שלום, ואנחנו בסדרה של פרק 2 של פארטי מיני גיימס מיינקראפט. אני עכשיו אראה לכם, אם לא יודע, אולי לא הראיתי לכם בסרטון הקודם את הכתובת. זאתי הכתובת פליי, רשמתם? נקודה גייד קראפט נקודה אורד נקודותיים 25565. תרשמו לכם את זה, אני משאיר את זה לכמה זמן שתרשמו או שאתה כל זה. אוקיי, אני מחכה. רשמתם? אם לא, תעשו פאוס בשביל לרשום, אוקיי? ואני... טוינק! ייי, יוטיוב גייד קראפט, ייי! וואי, גבס כואב לי עם מי שלא יודע שאין לי גבס. יאללה, לוגין. אל תראו את הסיסמה. לא יפה. מיני גיימס. או יא, בייבי. עכשיו... זה כאן, נכון? עם שמור. פוינק. ראיתם את הקפיצות? רגע, זה... איפה? אז זה היה, איפה? היי, מה זה? התחלתי מהאמצע. איזה חרא של דבר, חרא של דבר. לא, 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 לא. תציל לעצמך, ברח, ברח, תברח, תברח, בר, בר, בר. תראו את המסכן, או ג'אמפרן. 2, 1. פוינק, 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 טוינק, טוינק, פוינק, פוינק. רגע. טוינק, פוינק, טוינק, פוינק. השתפרתי בזה אבל נפלתי. איזה חרא של דבר. פוינק, טוינק, פוינק. אחת. פוינק, פוינק, פוינק. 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 כולם מסתירים לי את הדרך. פם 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 פדם פם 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 פם. אומייגאד, אני מגניב כל כך. אומייגאד, איזו קפיצה ענקית. פם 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 פם. אוח פאק. אומייגאד. זה רצי לבד. זה רצי לבד. זה רצי לבד. פאק, מקום 16. הכנסתי לעצמי אצבע בעין. אצבע לעין שלך. מה זה כאן? מה קרה? איך הלך? למה זה עשה? לא, זה! לא על האדום, אני לא על האדום, רק על הלבן. לא! רק על הלבן, לא על האדום, עכשיו על האדום. יואו, נשמור לא על האדום. לא, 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 לא. יואו, מגרעתי אוזן, מגרעתי אוזן. לא! יסחתו כקובי אשמתך אוזן. יואו, קלטו איזה מגניב. שואו, איזה מגניב. איך זה נהרג? שחקן מניאק קופי מהמסך. ואם מישהו עכשיו חושב למה אני לא רואה למטה, אי אפשר, זה לא נותן. תראו, טוק, פוק, טוק, פוק, טוק, פוק. רואים? רק שתבינו. לא תחשבו אז, אני אעשה אצלי את הירידה למטה. ולא, אני לא חשבתי על זה שאתם תחשבו על זה. פשוט אני רק עניתי למי שאמר למה? הלוואי שאני אצליח. פשוט שתקו, זה לא אצליח. האוזניות נפלו לי, חכו. אוי, לא מאמן! אוי! איזה חרא של דבר, צחקתי, אני לא אומר חרא, אני אומר פרה. חכה לך שניות.
תסתכלו, כולם כאן למעלה. תסתכלו מה זה, אני בתוך ענן. פוק, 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 פוק. יאללה, קדימה יותר מהר. מה, רק 5 דקות סרטון? יאללה כולם. יאללה פוינק. 30 מיוטי יתחיל. פוינק, אוקיי, לחכו. האוזניות האלה מגרחות בטירוף, אתם רואים כמה... או לא! סמארט מונסטר! איזה חרא, שיט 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 שיט! לא! לא! איזה מזל של כלב יש לי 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 פשוט לרוץ. בוא'נה, אני פשוט משיג את זה. אני תותח יותר מדי. אני מנצח פי... יש! אני מנצח! לא! אני מפסיד! לא! יו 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 לא! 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 אבל מקום 50, מקום יפה. יואו, כל כך קרוב, כאן אתם סקו, אני פשוט רצתי ככה במעגלים. זה היה כל כך קל לנצח, אבל אני פסלתי, כי אני חרא של ילד. פוינג! כבר נפסלתי, מקום אחרון, איזה חמור אני. איזה חמור. היי. Hi YouTube. I'm recording. I'm recording video. All to YouTube. My channel. It's Sean Ossetski. כל כך קרוב. מקום 19 שזה מקום הכי גרוע. וואו. אם אני משמיע רעשים, אני פשוט רוצה שזה יסתיים, אני עובדים מדליקות לי את זה. וואנה רקורד. אני לא יכול שוב להפסיד. קרא את זה! לא! אני פשוט חרא, אני מפסיד בקלות. אם אתה לא מפסיק לדפוק על השולחן, אני מעיף אותך לישון עכשיו. מה נסגר איתך? טוב. סליחה, שמעתם את זה? זה היה הדוד שלי. הוא אמר להפסיק לדפוק על השולחן. אבל בסדר, אל תתייחסו על זה. הכל טוב. הכל טוב. אני לא מגיב. יאללה. אז זה...
שנמשיך את הסרטון. ואם אני לא אמחוק את הקטע הזה, אז פשוט אל תשימו לב, זה פשוט הייתה פדיחה בסרטון. תגידו החברים שלכם שזה כמו בחדשות, פדיחה בסרטון, היא עשתה פדיחה בחדשות וכל זה. אז תגידו לחברים שלכם, איזה פדיחה, בואו, תראו. זאתי דווקא יכולה להיות שיטת פרסום הרבה יותר טובה. פדיחה בסרטונים. אז כולם ידעו על זה, נכון? מה לא נכון? שו, אני מצליח, ווילי. וואו! אני מצליח רושינג, אני מצליח. שו, אני לא מאמין. אוקיי, אני צריך עכשיו ללכת, אז אני אצטרך לסגור את הסרטון, בסדר? אני רק אעשה את אותו הזה. אוקיי, אז ביי. ביי. Bye, YouTube.